טיפול בילדים עם צרכים מיוחדים הוא אתגר, הוא שליחות. שליחות הדורשת אנשי מקצוע שירגישו תמיד חיבור מיוחד לילדים עם צרכים מיוחדים. אנחנו מאמינים בכל ליבנו בשליחות הזו, וזו בדיוק הסיבה שהקמנו את בית ליאור. מרכז לימוד וטיפול בילדים עם לקויות תקשורת, עיכוב התפתחותי ואוטיזם. אנו מציעים קורס מקצועי להכשרת מטפלים בילדים עם צרכים מיוחדים על פי עקרונות גישת ניתוח התנהגות יישומי ABA, הגישה המובילה בארץ ובעולם לקידום ילדים עם עיכוב התפתחותי ואוטיזם. קיימנו למעלה מ-100 מחזורים ברחבי הארץ וסייענו למאות בוגרים להשתלב בשוק העבודה. הקורס מתאים לעוסקים בתחום החינוך, למעוניינים להשתלב בו כהסבת מקצוע וכן להורים לילדים בעלי צרכים מיוחדים. לא נדרש ידע קודם. הצוות שלנו מורכב ממנתחי התנהגות מהשורה הראשונה בתחום, בראשות גילי יהב, דוקטורנטית לחינוך ומחלוצי מנתחי ההתנהגות בארץ. הקורס יישומי וקצר, עשיר בחומרי הסברה מקצועיים ומכין את הבוגרים להשתלבות מהירה בעבודה בתחום. בוגרי הקורס יקבלו מאיתנו ליווי צמוד בצעדים הראשונים בשוק העבודה. אנו מזמינים אתכם להצטרף לשליחות המיוחדת ולשלב עבודה מאתגרת ומתגמלת עם תרומה לקהילה. התקשרו אלינו, נשמח לשוחח.